לידידיי ומכובדיי, שכנים יקרים שלנו מניין בני הישיבות ליוצאי צרפת. אני קודם חייב התנצלות. הגבאים הנאמנים פנו אליי כבר לפני שבוע, שבעזרת השם מחר, יום שלישי, עושים כנס, דינר למען הקהילה, למען הכוילה, למען כל מה שהקהילה מפעילה, וביקשו ממני לדבר שם לפני הציבור הקדוש, ובשמחה אמרתי להם שאני אשמח לבוא ולדבר, אבל הראה לי איזה אונס שאני מחר בשום פנים באופן לא אוכל, והרגשתי מאוד לא נעים, מאוד מאוד לא נעים, אחרי ששמו במודעות וכו', אבל אמרתי להם שלפחות אנחנו נעשה איזו הקלטה, שאני אמסור איזה מסר מסוים לכל הידידים שהתכנסו בלילה הקדוש הזה. תראו רבותיי, אני מלווה את הקהילה אז נפלאה הזאת כבר הרבה שנים, או שהם היו ברזידנס קודם, לפני שעברו פה לרחוב קסוטו. וברוך השם אני רואה שהקהילה הזאת היא פשוט אבן יקרה בשכונת בית וגן. אני בית וגני ותיק מאוד, 44 שנים. ופשוט זו קהילה שהיא אבן יקרה של אברכים ובעלי בתים, שאני דורש שם מדי פעם בלילות שבת, ופשוט תענוג לראות את הציבור הנפלא הזה שמחוברים ביחד. ואני פה רוצה באמת לומר כמה מילים. הם עושים ערב של התרמה למען הקהילה, שבעצם כל אחד תורם פה למען עצמו. ואני רוצה לדבר בחלק של התועלת לחינוך הילדים. ברגע שאדם קובע את תפילתו בחבורה של אברכים, הוא בעצם נותן מימד חדש לכל חינוך הילדים שלו. כשילד מתפלל במניין של אברכים, וכך הוא גודל מגיל בר מצווה, וכך הוא נהיה נער, הוא גודל באיכויות אחרות לגמרי. הוא גודל במושגים הרבה יותר גבוהים, הוא גודל בצורה של תפילה אמיתית, וזה חוסך הרבה בעיות לעתיד. אנחנו רואים את זה מניסיון בישיבות, שתלמידים שמגיעים אלינו, שבאו מקהילות של אברכים, הם בנויים הרבה יותר, הם הרבה יותר מבינים את עולם הישיבות, הם הרבה יותר נכנסים יפה לתוך עולם הישיבות. ולכן אני מאוד מעודד ושמח לראות את הקהילות האלה, שהבעלי בתים והאברכים ביחד מחוברים, והילדים ביחד, יש להם פעילויות ועושים את כל הדברים ביחד. אני אומר לכם איזה רעיון קצר, רק שתראו כמה דברים חשובים מאוד מאוד. ישנו פסוק במשלי, בפרק כ"א. שם אומר שלמה המלך בפרק כ"ח, פסוק ז', נוצר תורה בן מבין. מה זה נוצר תורה בן מבין? אני קורא את לשון הגאון שם, הגאון מווילנה. הבן מבין שיושב ולומד בבית המדרש בין התלמידי חכמים, אז התורה לו כעיר נצורה, שהתלמידי חכמים הם סביבה והתורה תנצרהו. לנצור זה שמירה מעולה, זה לא סתם שמירה. לנצור זה שמירה מעולה. כשאדם זוכה לשים את הבן שלו, אומר הגאון, בין תלמידי חכמים, והוא יושב בין התלמידי חכמים, הוא בן מבין, זוהי הנצירה והשמירה הכי מעולה על החינוך שלו. מחפשים כל מיני דברים, כל מיני דרכים כדי למנוע את ההשפעה של הרחוב וכל מיני השפעות סביבתיות. אומר שלמה המלך, אומר הגאון, אתה רוצה שהוא יהיה נצור, שהתורה תשמור אותו, תושיב אותו בין ברכת תלמידי חכמים. תושיב אותו ליד אברכים, ליד עמלי תורה, באופן אוטומטי הוא יימשך לחיים של תורה. יש גמרא במסכת ברכות, הגמרא בדף כ"ח עמוד ב' אומרת שם, כשחלה רב אליעזר הגדול נכנסו תלמידיו לבקרו. אמרו לו, רבנו, למדנו אורחות חיים כדי שנזכה בהם לחיי העולם הבא. רב אליעזר הגדול, רבו של רבי עקיבא, רב אליעזר בן הורקנוס. הוא אמר להם 3 דברים. הוא אמר להם, דבר ראשון, היזהרו בכבוד חבריכם. דבר שני, מנעו בניכם מן ההיגיון והושיבום בין ברכי תלמידי חכמים. והדבר השלישי, כשאתם עומדים להתפלל, דעו לפני מי אתם עומדים. אני מדבר על הנקודה השנייה. מנעו בניכם מן ההיגיון והושיבום בין ברכי תלמידי חכמים. אומר רש"י, מסכת ברכות כ"ח, מנעו בניכם מן ההיגיון, תיזהרו לא להרגיל את הילדים ללמוד רק חומש עם רש"י לשנים רבות, כיוון שהוא יתרגל לשטחיות. הוא יתרגל רק ללמוד דברים פשוטים שלא דורשים מאמץ והגיעה. אז תיזהרו, ודאי צריכים ללמוד חומש עם פרשה, עם רש"י, אבל לא למקד את כל העמל התורה שלנו בזה, כיוון שהאדם אם ככה לא יאהב עומק, לא יאהב עמל. והושיבום בין ברכי תלמידי חכמים כדי שיראו מה זה עמל התורה האמיתי.
שיראו איך נראה ריתחא דאורייתא, שיראו איך נראה ויכוח תלמודי, שכל אחד עומד על סברותיו, וכל אחד וכו' וכו'. הקהילה הזאת, שהיא קהילה של אברכים מופלגים, שאני מכיר לא מעט אברכים משם, שהם באמת מופלגי תורה. הם פשוט נבנים והולכים ומתפתחים בצורה לא רגילה. אבל צריך לדעת דבר אחד, חובה גמורה, מבחינתי אני רואה את זה ממש כחובה, להיות חבר קהילה. לא סתם לתרום מדי פעם, אלא להיות חבר קהילה פירושו לתת סכום קבוע כל חודש, חבר אני לכל אשר יראוך. ברגע שאדם מתחבר עם קהילה, אז ממילא הוא חלק בלתי נפרד ממנה. זה משפיע על הפנימיות של התורם. תרומה חד פעמית זה נותנים לפה, נותנים לפה, נותנים לפה, זה לא יוצר קשר עמוק. אבל להיות חבר קהילה על ידי סכום קבוע, זה מחבר את האדם, זה מחבר את הנותן, וזה מסייע בצורה לא רגילה לבני הקהילה, לגבאים, שלא צריכים כל פעם לשבור את ראשם, מכאן להביא עוד תקציב ועוד תקציב. יש להם תקציב קבוע שיודעים שנכנס, זה מסייע להם לנהל את העניינים במנוחת הנפש, ברוגע. אני בכל לב מברך את כל הידידים ואת כל הציבור הקדוש שהתכנס בלילה הקדוש הזה. כמו שאמרתי, אני מאוד מצטער שקרה לי עונש שאינני יכול להשתתף בעצמי, אבל ודאי לברך בכל לב שבעזרת השם הזכות של התורה הנפלאה שיש בקהילה תעמוד לכל אחד ואחד, שיזכה הוא עצמו לברכה ויזכה לגדל את בניו לתלמידי חכמים גדולים ואת בנותיו לבנות ישראל כשרות וצנועות, וברכת השם תשרה בכל מעשה ידיכם. לא מצא הקדוש ברוך הוא כלי מחזיק ברכה אלא שלום. רב חיים קניבסקי אמר פשט נפלא בזה, זה ידוע, זה משנה. כדי שתחול ברכה, אין הברכה שרויה אלא בדבר הסמוי מן העין. דבר שהוא מדוד ברכה לא שורה בו. דבר הסמוי מן העין, ישלח השם את הברכה בהשמך. אין הברכה שרויה רק בכלי של שלום. תלמידי חכמים מרבים שלום בעולם. אמר רב חיים, תלמידי חכמים זו תורה שלא נגמרת. אז אם זה לא דבר מדוד, זה לא דבר קצוב. זה בלי סוף הם מרבים שלום בעולם, תלמידי חכמים, לכן שמה הברכה שרויה. בדבר שהוא לא מדוד וקצוב, ביאור נפלא של רב חיים קניבסקי זצ"ל. אז כמו שאני התחלתי, וכמו שאני מסיים, ברכה גדולה בכל מעשה ידיכם, רק בשמחות וגיל, אמן ואמן.